אולי קבלו אותו.
את השירים שלהם אתם כולכם מכירים בעל פה. אז אמרתי לכם שהייתי מפקד שלו, והיה לי הכבוד להיות אצלו בבית כשהוא היה צעיר ויפה וצעיר ב... באר יעקב, בדיוק, באר יעקב. ושלמה הופיע בפני חיילי צה"ל בכל הגזרות, ועל כך קודם כל מגיע לו קנס. ומאחר הם פעלו על הבמה, תרשו לי להציג את האומנים שהופיעו איתו. על הגיטרה, אילן בן עמי. על גיטרה בז, אילן אביב. על הכינור, ניר סרוסי. ולפני שאני אבקש מהם שיתחילו בהופעתם, סיפרתי כשנעלו הרקדנים, אמרתי זה הנוער. אז תרשו להגיד ולהביע בפניכם את אהבתי לשיר שנקרא שלו, שאני מקווה שנוכל לבצע אותו הערב, ילדים זה שמחה. ואני סוגר את המעגל, אמרתי לכם, הילדים שלנו, הילדים שלכם, זה עתיד מדינת ישראל. תדאגו שיהיו ילדים במדינה הזו ונחנך אותם כמו שצריך לאהבת ארץ ישראל ולמסירות למען מדינת ישראל. ועכשיו קבלו במחיאות כפיים את שלמה ברק ונאה כתוב. זה כאילו איזה שבט סגור ו... אז אני מצטרף, גם אם אני לא ממש שייך, אבל אני שייך כאן גם. אז רק נפתור כמה בעיות כולות.